מחלץ. הנה עכשיו שועה, זה מסוכן. מוזי, יואו, איזו מסירה בין שניים למוזי, ועכשיו זה הולך פנימה! 2-0! טימותי מוזי מקבל כדור על מגש של זהב מירדן שועה. בית"ר ירושלים בדרך הבטוחה לרבע גמר גביע המדינה. זה נגמר. אתה ראית את המסירה של שועה? של אומן. והאמת, גם הסיומת של מוזי הפעם, כמו שהכרנו את הסיומות שלו, עכשיו הוא עשה את זה כמו שצריך. זה היה צריך להיות יותר בפנים, למה עוד רגע זה נוגע, זה בקורה בחוץ. איזה שער נהדר. מה תגיד? כדורגל, זה כדורגל. זה הכדורגל האמיתי, זה מסירות נכונות, זה סיומת טובה. קרה צריך לשחק. לעמוד ופנימה.